שלום, ביי, שלום, אנחנו בעוד פרק של Battlefield Hardline במולטיפלייר. אז כן, אנחנו משחקים פה במולטיפלייר שלנו. החלטתי שאני אעשה עוד כמה משחקים של טים דפמאץ', כי אני רוצה לשחק כל מוד ולעשות הרבה פרקים עליו בהתחלה, ואז לשחק באיזה מוד שאנחנו רוצים, כדי שתראו בערך את כל המודים שיש במשחק, כאילו, או משהו כזה. אז לא נהרג אותו? וואו, אני דוב. חוררתי לו את הצורה עד שהוא מת. וואו, מי שאני עומד למות עכשיו, יש לי הפשה מוזרה כזאת, כאילו... הראתי לו את כל החיים כמעט, ומישהו גנב לי את הקיל. זה מה זה את זה? שקודם לך קילים. בוא נראה אם יש פה מישהו. זרוק רימון לתוך החלון. אתה נכנס לחלון. כל הכבוד, סטיבן. לא הורגתי אותו, אבל זה היה מוות מצחיק. בוא נקנה אקדח. כל האקדח הדמג שלהם הרבה פחות. לאחר הזה זה האקדח הכי חבל. זה הזוי. heavy barrel. אוקיי, אז האקדח הזה לרובה שלנו. יש לנו אולי אקססוריז חלשים. אוקיי, time to deploy. יש לנו שני הריגות ומוות אחד, שזה טוב יחסית. אוקיי, ביי. ביי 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 ביי. הצלחנו לשרוד. יחשו. וואו, זה הריגה, וואו, חיסלנו אותו. זה היה חיסול, זה היה וואחד חיסול, אחד החיסולים עם לואה. לזרוק רימון, למה המקום הזה נראה לי מחשיד. שם עשן, זה היה הרגע שלנו לפרוץ. מה דפק? יש פה באג או דפוק או משהו כזה? טוב, לא משנה, משהו מוזר קרה שם קודם לכן. איך הוא הרג אותי? הוא הרג אותי בצורה, איך, איך, איך. הוא מת? הוא לא מת. עכשיו הוא מת. זה מוזר זה היה. חמש שקילים, וואו. היינו נחמד.
נחמד, נחמד. יכול לעשות אקספט רווייב. למה לא יכול לראות? מה זה עזוי זה? חיים עזוי. אופה, רגלו אותו עם הרימון. דעתי שאני כזה פה, פשוט רגשתי את זה. תירקתי אותם עסקי, אני יודע שלא מזה. זה פקע, וואה. הייתי מישהו? הוא סעלה. הוא סעלה. יש לי אלף. לאן הלכתי? אין לי מושג. אוקיי, יש לנו הרבה מאוד לזרוק רימון. תראות איך ילך. נוצר זה הזוע. ילך ככה. עושה סיבוב, עושה עוד סיבוב, נלך כאן, נעשה ככה, פה, ואז, ברגע שלא יספרו, פשוט יחסל את כולם. זה לא מה אנחנו נעשה, יכול ללך ככה, ואז, צבא ככה, טוב, הולך, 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 ופפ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 פ
אין בושה. מה? איזה פייל אדיר. הוא מת? עכשיו כן. וואו וואו וואו, יש פה משהו. לא, הוא דפק, הוא דפק. לול. זה היה מצחיק. אמא, הוא... איך? אקר. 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 אקר, אקר. סיכוי שהוא הרג אותי. לא אפשרי להרוג אותו פה. סתם סתם אני צוחק. שואלים למה אתה הולך לפה, למה, מה הקטע? אין שום סיבה ללכת לפה כי זה הרחבה שלך. זה מה שאתם חושבים. אכן אכן אתם לא קלטתם עדיין. אני יחכה פה וברגע כלשהו כמה דקות יהיה משהו, אתם תראו, ואז תראו מה קורה, תראו מה קורה. עכשיו אפילו להתחבק ככה, אתם מבינים? הנה, הם עכשיו שואלים מה קורה פה סטיבן, מה הרמז פה. עכשיו המטרה שלי היא להרוג לו את הצורה ככה, ואז לעשות קפיצה, לחורר לכולם את הפרצוף, לזרוק רימון ולברוח.
אז פה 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 וזהו, זה היה מגניב, זה היה ממש מגניב לפי דעתי. אבל זהו, היה כיף, ביי, סתם לא. וואי, זה הרגע טובה. חלטה רגע טובה. יש פה אנשים, כן, יש שם מישהו, נראה לי, לא. טוב, פה אני אסיים את הפרק, פרק הבא, ויאללה ביי.